מזרחיות מדינת ישראל. לא תעיד לשמוע. ישראל שלנו חוגגת 70. חג עצמאות שמח. לפני אלפי שנים נאלצנו כעם לצאת אל הגולה, ובזכות גדולה חזרנו אל ארץ הקודש בדיוק לפני 70 שנה. אנחנו זוכרים כל יום מחדש. לבנות ולהיבנות בה. לחיות בה ולהילחם עבורה. בכוח ובשכל רב. ולהפיח בה רוח ונשמה. אני גאה לשבת בכיסא הזה באסירת תודה על הזכות שניתנה לי לדאוג לביטחונה של המדינה. לשמוע עליה כמדינת הלאום היהודי. ולהיאבק בחרף נפש על אופייה הדמוקרטי. ולדאוג שתתקיים חובתנו הדמוקרטית והמוסרית בשמירה על זכויות שוות גם עבור אחינו הערבים אזרחי ישראל. אני נרגש ומבין את כובד המשקל והאחריות שניתנה לי לעצב את דמותה הרוחנית ברוח מגילת העצמאות ותורתנו. שבטים שבטים עשה אותנו בצבעים שונים עם מנהגים שונים. עם מידת חיבור שונה לתורה ולמסורת. עם תפיסות אידיאולוגיות שונות. כשמסתכלים רחוק על הפסיפס הזה, רואים תמונה שהיא כולה יופי. כשמתקרבים, ניבט מראה שונה ומדאיג. הפסקנו לדבר האחת עם השנייה. האחד עם השני. יום חגה ה-70 של מדינת ישראל וקריאת השכמה לחברה הישראלית. תסתכלו עלינו. אני רק דורש שתסתכלו ותשאלו את עצמכם האם נוכל לעמוד בפני כל האתגרים שלנו כמדינה, כעם וכאומה, ובאופן בו מתנהל השיח כיום בינינו. אני קוראת לכלל הציבור הישראלי, לכל נבחרי הציבור ולכל מובילי הקהילות. לאגור את האנרגיות הכה גדולות התמונות בנו כעם ולהשקיע אותן ביכולת להוכיח לעולם ולנו שאנחנו, כולנו, רקמה אנושית אחת גדולה. לכידותנו החברתית היא המפתח והיא הכוח שלנו לעמוד מול אויבינו מבחוץ, והיכולת שלנו להפוך אויבים לשותפים אזוריים. היא הכוח להמשיך ולצמוח ולקיים את פלא העולם הזה. זאת המשימה שלנו כעם. זאת המשימה שלי. ושלי. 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 ושלי כראש ממשלה. זאת המתנה שנוכל להעניק השנה למדינה. תחי מדינת ישראל.